פאשן ישראל גן היום לקליניקה המהממת שלי את, בעלת המותג ליב מלכה, כדי להכיר שיטות חדשות, דברים שבאמת עדיין לא שמעתם, בכל מה שקשור לטיפולי יופי. היי, מה שלומך? בסדר, מאיה, מה שלומך? אני בסדר, טוב, בואי תספרי לנו קצת על עצמך. שמי ליאת, בת 43 מתל אביב. לאחר 12 שנים שאני ובעלי הקמנו משרד פרסום, שהוא עדיין קיים בתל אביב, משרד בוטיק. אני בשנים האחרונות שיניתי פאזה לכיוון שתמיד חלמתי לגעת בו, שזה בעצם כל העניין של קעקוע רפואי. תראי, אבל באמת להגיע לקעקוע רפואי וכל מה שקשור לזה, הייתה לך איזושהי אהבה מסוימת, או שבאמת איזשהו רצון שאת רואה מישהי ואת רוצה לתקן? כן, כנראה בגלגול הזה פספסתי את כל העולם האסתטיקה הרפואית בהזרקות וניתוחים. עדיין לא מאוחר. נראה לי כבר עבוד, אבל בכל מצב אני נוגעת בתחום הזה קצת מהדלת האחורית, שזה אומר, מכירה סימני מתיחה? ברור, מה, מי לא סובלת מזה? יאללה, בואי נדבר על זה. בכיף. אז בעצם אני מטשטשת סימני מתיחה. זו שיטה חדשה. לא ממש הגיעה לארץ שלנו, עדיין לא מוכרת. השיטה הזאת היא שיטה שהגיעה מברזיל, היא מאוד מאוד חזקה היום בארצות הברית, כשבעצם מקעקעת רפואית עובדת עם רופאים ועם פלח שוק של כל מי שסובל מסימני מתיחה. תראי, שאת אומרת סימני מתיחה, שרה אני חושבת על הבטן, אבל זה כנשים שעוברות הריון, או בכלל משמינות, מרזות, מי לא עוברת את כל זה, אבל זה לא רק שמה. ממש לא. סימני מתיחה, מגיעות אליי לקוחות עם סימני מתיחה בחזה, בכתפיים, בברכיים, בחלק האחורי של הברך, ביריחיים למעלה, בישבן, במותניים ובבטן. ואין באמת יחס כזה או אחר ליותר פה או יותר שם. אז בואי תספר לנו לשיטה באמת. מגיעה אליך לקוחה, את מבינה איפה היא רוצה בעצם את הטיפול, ואז מה? קודם כל, כשפונה אליי לקוחה, אני כבר בטלפון מבקשת את התמונה, להסתכל ולהבחן את הסימן מתיחה. לא כל סימן מתיחה הוא ניתן לטיפול. יש סימני מתיחה שהם אדומים, שעדיין אדם זורם בהם, לא ניתן לטפל בהם. סימני מתיחה עמוקים, לא כל כך כדאי לטפל בהם. הסימן הקלאסי היפהפה לעבודה עליו, זה סימן מתיחה לבן ושטוח. וואו. טוב, זה באמת מעניין. מי מגיע אלייך לטיפול כזה? כולם. כולם. מדברים גם על גברים וגם על נשים. גברים, נשים, ואין לזה גילאים. פונים אליי נערות ונערים מגיל 16 ו-15, כמובן שהם יכולים להגיע אליי בליווי הורים. מגיל 18 הם יכולים להגיע ללא אישור הורה, זה בסדר. נשים אחרי הריון, הרבה פלח שוק של אנשים שהם עברו עלייה דרסטית וירידה במשקל. בנוסף, אני גם מטשטשת צלקות. וואו, אז כאילו גם אחרי, למשל, ניתוחים של קיצורי קיבה, אני פתאום חושבת על זה? נכון. אז יש את הניתוח חזה, הקטנה, הגדלה, סיליקון. יש ניתוח מתיחת בטן או מתיחת רגליים. הצלקות שם הן מאוד מאוד גדולות. אגב, גם ניתוח קיסרי. וואו. כן, כל סוג של ניתוח, כל סוג של צלקת, היא צלקת מבורכת לעבודה. אממה, גם פה יש קאץ', לא על כל צלקת ניתן לעבוד. בעצם מדברים כאן על כל הטיפולים, ובעצם טיפולים מבוקרים. נכון. כל הטיפולים הם טיפולים מבוקרים, הצבעים הם צבעים איכותיים שאני קונה אותם מחול, הכל ממש אסתטי, צריך, האור צריך לעבור חיטוי לפני שמגיעים אליי, הכל באמת ברמה הכי, אני משתדלת שיהיה הכל ברמה הכי סטרילית שיכולה להיות. אנחנו דיברנו לפני כן על עוד נושא כאוב, שזה בעצם עיגולים שחורים סביב העיניים, שבאמת לא רק אפילו נשים סובלות מזה, גם אפילו גברים. נכון, נכון. יש אוכלוסייה לא מבוטלת של אנשים שסובלים מפיגמנט שחור סביב העיניים, ואנחנו קוראים לזה עיגולים שחורים סביב העיניים.
ובעצם מה הטיפול כרוך, ובעצם יש מישהי שתבוא אליך ואת לא תקבלי אותה. אוקיי, אז הטיפול בעצם הוא טיפול החדרת פיגמנט, בדיוק אותו טיפול שעושים בטיפול סימני המתיחה, או טיפול טשטוש הצלקות שלנו. החדרת פיגמנט לאור, כמובן שהשיטה של החדרת המחט היא שונה לחלוטין בכל אחד מהמקרים. גם כן העבודה לא יכולה לעשות סביב כל העין, יש מקומות מסוימים שאנחנו לא נוגעים בהם, אבל בגדול, החדרת פיגמנט נותן מראה של טשטוש העיגול השחור, כאילו שמת קונסילר, שהוא משתווה בצורה מאוד עדינה לגוון האור שלך בפנים. נשמע ממש מעניין. כן. טוב, בואי נדבר על טיפולים שאת יודעת, זה לא מצריך איזשהו משהו ש... אבל אנחנו רוצים להעצים אותם, כמו שפתיים למשל. אוקיי, אז בעצם השפתיים זה החלק החושני, המראה הכי בולט לנו בפנים. אני אפתיע אותך, מאיה, שמרבית הלקוחות שלי בהחדרת פיגמנט שפתיים הם גברים. וואו. כן. גברים מגיעים אליי מכל קשת הקהילות, בכל הגילאים ומכל מיני סיבות. יש גברים שמגיעים אליי כי בא להם פשוט שפתיים יותר אדמוניות. עם הזמן הפיגמנט שפה הופך להיות לבן ומת, ואיפשהו זה קצת מתפקשש. גם גברים היום שומרים על אסתטיקה ורוצים להיראות טוב ובצדק, ואז הם קצת מחדירים פיגמנט שפתיים, פיגמנט לשפה, פיגמנט צבע, ומחזירים את החיות ואת האור לפנים. אז מגיעים אליי גברים שהפיגמנט שלהם הלך לאיבוד, והם כבר, השפתיים שלהם לבנות ומטושטשות. מגיעים אליי גברים שיש להם כמו סימנים שחורים על השפה, שזה סימנים עקב אישון, פיגמנטציה. מגיעים אליי גברים, הגיע אליי גבר שהוא סובל מויטליגו. שזה בעצם כמו המשחק זברתי, כן. של הגוון אור, אז היה לו ממש לבן צבע אור. בעצם כאילו נגעת איפה שצריך את ה... את כל השפה הפכתי לאדומה. וואו. מגיעים אליי גם גברים או נשים שהם יותר כאי אור, ואז השפה שלהם היא יותר שחורה. נכון. אז בעצם יש דרך נפלאה להפוך את השפה לברודה ואדומה בצורה כמעט מושלמת. צריך גם לדעת לעבוד על גברים, כי כמו שעובדים על גבר, לא עובדים על אישה, צריך מאוד להיזהר. את דברת ככה על גברים, אני מרגישה שכאילו באמת יש איזשהו שינוי, גברים רוצים לראות טוב, חשוב להם האסתטיקה והנראות. מאוד, מאוד. הגברים היום גם מזריקים בוטוקס, גם מורידים שערות בלייזר, וגם מחדירים פיגמנט שפתיים, וגם מגיעים אליי עם הצלקות ועם סימני מתיחה, הם מטשטשים, ואני יכולה להגיד לך שאחוז הגברים מול אחוז הנשים אצלי הוא זהה. פתאום אני חושבת על זה, כשאת תוך כדי שמדברת, אז לפעמים, את יודעת, יש לך שפה, ולא בא לך לעשות את ההזרקות ולנפח ולהיראות כבר, בואי נגיד, כמעט כמו חצי, זה בדיוק. אז באמת, אם אני מחדירה את הצבע, אז השפה כאילו יש לה הקפצה של הנראות. נכון, וגם יש אפשרות לתקן אסימטריה, אם יש לך אסימטריה בשפה. וואו. או אנחנו רוצות קצת להגדיל את השפה. אז זו הדרך המצוינת, וגם לראות מטופחת כל הזמן, זה לא כזה נורא. טוב, לסיום, בואי נדבר גם על הדברים היותר פשוטים שאת עושה כאן, כמו אייליינר. נכון, אני לא עושה אייליינר, אני מאוד לא בעד, אני כן יודעת, העבודה בעצם היא the same same, כמו קו ריסים. אני עושה קו ריסים. וואו. מה ההבדל? בקו ריסים אני בעצם עולה על הריסים ועושה קו. בעצם הוא נותן לך תחושה ראשונית, כשאני אסתכל עלייך, אני אגיד, וואו, וואי, יש לך קו על הריסים, משהו יפה, כאילו יש לך נפח של ריסים. אייליינר לדעתי, מתי שהוא יכול להימאס, נכון. יכול להישבר, זה גם מאוד עונתי לעשות את האייליינר המאושן, נכון, כי יכול להיות שעוד כמה שנים לא יהיה יותר מאושן, וזה בדיוק כמו גבות שאני עושה, בשיטת המיקרובלייד, או שיטת המיקרושיידינג, אני פחות מתחברת לכל השיטות החדשות של גבה מאוד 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 עבה, נכון.
כי בנות, אנחנו מקעקעים אתכם בדרך כזו או אחרת, אמנם זה לשלוש שנים, וזה לא קבוע, אבל זה לא אומר שאחרי התקופה של הפרק זמן של השלוש שנים, כל הקעקוע יימחק, ממש לא. יוכלו להישאר שעריות, ואז... גם לי זה ככה. אם תהיה מודה של גבה דקה... אז אני תקועה. אז את, כן, נכון, גבות זה באמת סוג של מודה, אבל רק בואי נתמקד, עושה שיטה אחת בגבות? בגבות לא, אני יודעת את כל השיטות, גם מיקרובלייד וגם מיקרושייד, כשבעצם מיקרובליידינג זו שיטה מסוימת, שמחזיקה עד שנה, שנה וחצי במקרה הטוב, ומיקרו שיידינג זו בעצם... בואי נחזור לסימני מתיחה לקראת סיום, האם באמת כשאני עושה את הפעולה הזאת, האם אני בעצם מעלימה לחלוטין את כל הצלקת? לא, מאיה, אין אפשרות להעלים לא צלקת ב-100% ולא סימן מתיחה. אני אמנם מברכת על העשייה הזאת של טשטוש סימן המתיחה על ידי החדרת פיגמנט צבע לאור, כי עד היום אין שום פתרון, ולא היה פתרון לזה. זאת אומרת, בכל דרך שניסו להעלים או לטשטש צלקת או סימן מתיחה, לא היה שום דרך. סימן מתיחה זה בעצם כמו שאני אקח את הבגד, אני אמתח אותו, אני אגרום לקרע, ולא תהיה שום אפשרות לחבר את זה בחזרה, כי כל דרך של חיבור תיצור צלקת. אז בעצם זה כמו ביצה ותרנגולת. אממה, העבודה של החדרת פיגמנט לאור היא מטשטשת את סימן המתיחה, עד כדי כך שאנחנו מגיעים למצב שהוא לא נראה לעין. לגבי הצלקת, אין טשטוש של 100%, אבל אם הצלקת לפני כן הייתה אדומה, או חומה, או כאה מאוד, ניתן להוריד את הצבע שלה, את הצבע פיגמנט שלה שצועק לעיניים, עד כמעט 80%, שזה בעצם גם כן הכל תלוי אור. בכל הנוגע של סימני מתיחה או צלקות, הכל תלוי אור. את הופכת כאן אנשים די מאושרים, כי את יודעת, יש כאלה שזה ממש מפריע להם. טוב, לסיום, חלומות, שאיפות. בגדול, להגיד ביי ביי לקורונה. ובכל הנוגע אליי, להמשיך ולהתפתח בכל התחום הזה, בכל הדרך, הדלת האחורית של קעקוע רפואי. ליאת, תודה רבה לך על הרעיון הזה. בבקשה.